אני נמצא בבית קפה ברחוב הרברט סמואל בחוף הים תל אביב. אני יושב ופגשתי פה בן אדם שנתתי לו גם תקשור. אני שותה אייס קפה, אוכל צ'יפס, זה נחשב אצלם צ'יפס קטן, מבחינתי זה צ'יפס גדול, ואני מאוד נהנה מהבריזה, מהים, מן הבחור. זה הבחור שדיברתי איתו. שיהיה לנו יום מקסים, מלא נתינה ללא תנאי, מלא ב"ואהבת לרעך כמוך".